This is what's called the chosid. Yesh oid yisurim shenitonim lechasidim. If you have a look in the Sefer Mesillas Yesharim, at the end of the Mesillas Yesharim, he's taking you through all the stages. The last stage that he brings you to is the stage of the chosid. That's the highest madrega. Yesh oid yisurim shenitonim lechasidim. There's a special form of Yisurim which is given to these Chasidim, which they are to be Mechaper, but now listen what it says. They're not just to be, and I will go off to Ivrit. Em lo rak, anachtu ochzim b'chelek bet, peire gimel, b'sof shel oyschet. Omnom yesh oid Yisurim shenitonim lechasidim, ma yoyse gedoylim. המושלמים כבר בעצמם, והם לעזור למה שצורך לכלל גלגולי הנוגה שיגילו הסויף שישלמוס. אז שבוע שעבר הסברנו את זה קצת, ואמרנו שיש הנהגה מיוחדת של הקודש ברוך הוא, שהוא, זאת אומרת, הקודש ברוך הוא ידע שאם הוא משאיר את העולם, על אף שהוא קבע את העולם על פי סדר המשפט, הוא ברא את העולם על פי סדר המשפט, כן? ועל פי סדר המשפט שהוא קבע את העולם, בעצם הכל נמסע לידיים שלנו. ואם אנחנו מובילים את העולם בצורה טובה, אז אנחנו מביאים את העולם לידי תיקון. אבל אם חס ושלום אנחנו עושים עבירות, אז אנחנו לא מאפשרים לעולם להגיע לידי תיקון. הקדוש ברוך הוא לא יכול להרשות מצב כזה שהעולם לא יבוא לעולם לידי תיקון. לכן הקדוש ברוך הוא יש הנהגה מיוחדת שהיא נקראת הנהוגס הייחוד. אחד מהדברים, בספר דאס טפונס, רוב הספר הוא להסביר את שתי ההנהגות האלה, הנהוגס המשפט והנהוגס הייחוד. הנהוגס הייחוד is like the silent hand. זה כמו היד הסמוי שהקדוש ברוך הוא מוביל את העולם. זאת אומרת, על אף שהוא משאיר את העולם בשבילנו, הוא משאיר את העולם שאנחנו יכולים לקבוע מה יהיה, אבל הוא עדיין מוביל את העולם לידי תיקון. דוגמה לדבר, הרמח"ל כותב שתשובה זה הנוגס הייחוד. כי לפי משפט, שאולוס הנביאים, שאולוס הזה, שאולוס הזה, ואף אחד לא ידע איך תשובה יכול לעבוד. למה? כי תשובה, זה דבר שעובד לכאונה נגד המשפט. נגד המשפט. העולם, הוא עמד על משפט, ולכן היה אמור להיות שאם בן אדם עושה עבירה, לא יהיה כפרה לעולם. אבל יש הנהוגה מיוחדת שהנהוגה זה הייחוד. ועם הנהוגה הזאת, הקודש ברוך הוא מחפר על עוונות שלנו. אומר רמח"ל במסילת ישרים, אבל גם שמה, זה לא להגיד שהקודש ברוך הוא בכלל עובר למסלול חדש. יש מסלול של משפט, ועובר למסלול של ייחוד. הכוונה היא שהקודש ברוך הוא כאילו, הוא אומר, נותן דוגמה. בן אדם עושה מצווה קטנה, ולפי המצווה הזאת, הוא היה ראוי לקבל רק שכר קטן. אבל הקודש ברוך הוא רוצה שהבן אדם הזה, יהיה לו איזשהו, או נגיד העולם, יתבוא לידי תיקון. אז הקדוש ברוך הוא נותן הרבה יותר שכר על המצווה שהוא עשה. אז הוא אומר לכן, זה לא שזה לא תלוי בנו. זה רק אם אנחנו נעשה מצוות, הקדוש ברוך הוא יכול להביא את העולם לידי תיקון. אבל נגיד הקדוש ברוך הוא, כאילו נותן יותר שכר ממה שראוי. או הוא נותן צער. עכשיו, זה דבר מעניין. אז הוא אומר ככה, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יש לו, יש כאילו מבט מיוחד שהקדוש ברוך הוא מסתכל על הששת אלפים שנה, the big picture, התמונה הגדולה. כאילו הקדוש ברוך הוא צריך לכליל בתוך המבט שלו כל התמונה. איך הקדוש ברוך הוא, זה כמו, מה ההבדל בין מי שמשחק שחמט ומי שהוא גרנד מאסטר, איך רואים בעברית, אני לא יודע, מומחה עולמי בשחמט. מה ההבדל? כשאנחנו משחקים שחמט, אז אנחנו מסתכלים, אז אני בדרך כלל אפילו לא יכול לחשוב הלאה. אבל יש אפילו, נגיד אבא שלי שיכול לחשוב הלאה, שתיים או שלושה
שלושה, how do you moves, כן? שניים או שלושה תנועות הלאה. הוא מחשבן, אני אעשה זה והוא יעשה זה, ואני אעשה זה והוא יעשה את זה. The Grand Master, המומחה הכי גדול בשחמט, אז הוא יכול להסתכל על 40, הוא ברקבה, the third move he can work out the end already. כביוכל זה דוגמה להראות את הנוגס היחוד של הקודש ברוך הוא. הנוגס היחוד של הקודש ברוך הוא, הקודש ברוך הוא צריך להסתכל על כלל הבריאה. איך אני מוביל את כלל הבריאה מאלף לשש, סוף ששת אלפים, שאומרים ששם יהיה תיקון הגדול. והעולם צריך לבוא לידי תיקונה. אז הקודש ברוך הוא מחשבן כל הזמן איך לגלגל את העולם להגיע למטרה שלה. זה לא הסתכלות על דור אחד, ולא הסתכלות על איש אחד, לא הסתכלות על ציבור אחד, זה להסתכל על כלל הבריאה, וכלל הששת אלפים שנים, וכל כלל ישראל, איך להגיע לתיקונה. אז זה מה שאומר הרמח"ל. אומר הרמח"ל, יש עוד ייסורים שניתנים לחסידים, היוסר גדולים, המושלום מקווה בעצמם, והם לעזור למה שצריך לכלל גלגולי ההנהגה, שיגיעו אל סוף שהוא השלימוס. זאת אומרת, הצדיק שעליה הוא דיבר קודם, הוא הבן אדם שמקבל ייסורים לחבר לדור שלו. אבל השלימים, החסידים, הם מקבלים ייסורים לחפר, לא לחפר לדור, אלא לעזור כביוכל לקדוש ברוך הוא, לעזור להנהוגס הייחוד, להביא את העולם והנבראים לידי התיקון הסוף. איך הייסורים שלו? זה כל זה דיברנו שבוע שעבר. אבל איך הייסורים שלו עוזרים לכלל הבריאה? כאן זה דבר מדהים. מה כתוב כאן? אני מבין שאני שמעתי שצדיקים מחפרים על הדור שלהם. זאת אומרת, הם כאילו אחראים על הדור שלהם, והם מחפרים על הדור. אבל מה הכוונה שהייסורים עוזרים לכלל תיקון הבריאה? מה הכוונה? אז בוא תראה את המשך. כאן יש כאן חידוש מדהים של הרמח"ל, ששבוע שעבר אני לא חושב שאנחנו הדגשנו את הדבר הזה מספיק. אני בעצמי למדתי זה כמה פעמים, ורק שבוע שעבר התעוררתי למה שכתוב כאן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בריא. אמן. אומר הרמח"ל, ופירוש העניין. כי הנה מצד עכשיו, כאן צריכים ללמוד טוב טוב את הלשון שלו, כי זה דבר ש... זה חידוש של הרמח"ל, לא מצאתי זה בעוד מקום בכלל. ופירושינו, כי הנה מצד הסדר הראשון, שהוזדה להנהוגס האילום וגלגולוב, מצד הסדר הראשון, מה זה הסדר הראשון? תקשיבו טוב טוב מה שכתוב כאן. עוד לפני שהיה חטא בעולם, הוא מדבר על עצם הבריאה, מצד זה שהקודש ברוך הוא ברא את העולמות, עצם הסדר שהוא קבע, לא מדובר שאף אחד עשה עבירה, מדובר על הסדר, על בריאת העולמות, כי הנה מצד הסדר הראשון, שהוסדר להנהוג הסועילו וגלגוליו, כבר היה צורך אדם שיסבול קצת צער. מדהים. זאת אומרת, אל תחשוב שהצער הוא עונש. צער עונש לא יכול להיות בעולם. אני אגיד לכם דוגמה. אם זה עונש, עונש לא יכול להיות לפני שיש מישהו עשה עבירה. עד שיש עבירה, לא יכול להיות עונש בעולם. לא יכול להיות שכבר הקדוש ברוך הוא ציפה כביוכל לעבירה כדי שיצא, אין כזה דבר בעולם. אומר הרמח"ל חידוש מופלג. תשמע מה שהוא אומר. צער, יש צער שהוא לא עונש. אני לא מדבר, דיברנו כבר על צער, שהצער הזה הוא לנקות את העבירה, איסור עם המלכים, אבל כל זה, זה אחרי שיש עבירה. כאן מדובר על צער, שלא יקודמו לו עבירה בכלל. אתם שומעים את החידוש שכתוב כאן?
אומר רמח"ל, מצד עצם בריאת העולמות, הבריאה חיווה צער. למה? למה? מה כתוב כאן? מה כתוב כאן? מה הפשט? מה הפשט? אז אומר רמח"ל ככה. כבר היה צורך אדם שיסבר קצת סכה, לכשיגיע הוא וכל העולם אימוי לשלימוס, בכדי שהוא וכל העולם יכולים להגיע לשלימוס. זאת אומרת, אם בריאת העולם בצורה שהיא נבראת, הייתה מחויבת מצד עצמה שתהיה צר בכדי להגיע אותה לשלימוס. והוא מה שמתיילד ונמשך מהלם אוירו יסבורך ואסטפורנוב. זאת אומרת, זה כבר רמח"ל הסביר לנו עשרות פעמים, שמה הקודש ברוך הוא ברא עולם חסר, בכדי שאנחנו נוכל לתקן אותה. מה את החיסרון שיש בעולם? החיסרון שיש בעולם זה ההלם, זה ההסטפונים שאנחנו לא מכירים אותו. עכשיו, תקשיבו טוב טוב מה שאני אומר לכם. הסטפונים זה לא רק מה שיש חילוני בתל אביב שלא מוכן לקבל את התורה ומצוות. יאיר לפיד הוא נכון שהוא תוצאה מהסטפונים, אבל הסטפונים זה משהו אחר. הסטפונים מתחיל בזה שיש עולם גשמי. עדי העולם הגשמי, אנחנו יודעים, מתפללים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אנחנו מתפללים כי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אחד ומיוחד. הוא הכל, אין עוד מלבדוי. אין דבר אחר חוץ ממנו. ברגע שנבראו עולמות, ברגע שנברא עולם שהיא עולם גשמי, אז כבר קיים הלם בעולם. הלם הכוונה הוא שהקדוש ברוך הוא לא בגלוי. יש כאן מציאות שלכאורה מכחשת את המציאות של הקדוש ברוך הוא בעולם. אם יש לנו גוף ויש אדמה ויש את הכל, זה כבר תחילת ההלם. זה כבר ההסטפונים של הקדוש ברוך הוא. אז אמרתי לכם פעם, אני חושב שבצודק שואל, כל דבר כתוב שהוא נברא. איפה נברא היצר הרע? איפה כתוב שנברא היצר הרע? אומר הצודק, בראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ. אם נברא שמיים וארץ, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כבר בהלם. אם הקדוש ברוך הוא כבר בהלם, ולכן יש מציאות לכאורה שמכחשת את האינויד מלבדוי, אז זה כבר תחילת הרע. אז אומר הרמח"ל, עצם ההסטפונים שנברא, זאת אומרת ביום הראשון שנברא שמיים וארץ, באותו יום שהתחדש ההסטפונים, זה מאוד יפה, זה לא, אנחנו, בדרך כלל when the scientists talk, they talk about anything which is outside of this world, that's nothingness, and this is creation. אצל הקודש ברוך זה בדיוק הפוך. הוא היה לפני כן, וכשהוא ברא את העולם, הוא כאילו נעלם מאיתנו, נכון? העולם שנראית לנו לפנינו, גשמיות, זה ההלם של הקודש ברוך הוא. אומר הרמח"ל, עצם ההלם הזה, היא מחייבת המציאות של צער בעולם כדי לסלק אותה. אומר הרמח"ל, והוא מה שמסיאלית ונמשך מהלם אירו יסבורך והסטפונוב. זה מה שנולד מההסטפונים של הקודש ברוך הוא, שהוא שם לאחד מיסודות, מיסודות עניון עם מצו ושעודם כמו ששם נראה. וכל שכן אומר רמח"ל, אחרי שרבו הקלקולים, אחרי שרבו הקלקולים באילום, מצד חטואים על חטואים, זאת אומרת, מה קורה, מה היה לפני החטא של אדם הראשון ואחרי החטא? לפני החטא של אדם הראשון,
האור שלו היה עם א', הגשמיות הייתה עדינה מאוד מאוד. אומרים חז"ל, אחרי שהוא עשה את העבירה של הדברישן, אז האור שלו נהיה עם עין. זאת אומרת, מסביר הרמח"ל קודם, שהעולם מתגשמת יותר ויותר על ידי החטאים של בני אדם. והטעם לזה, למה זה? כי הרי כל חטא מרבה הסטפונים בעולם. אם כל חטא מרבה הסטפונים בעולם, אז כל חטא גורם לזה שיהיה יותר גשמיות בעולם. זאת אומרת, העולם מתגשמת יותר, ויש יותר הסטפונים בעולם, ויותר ויותר צריכים צער בעולם כדי לסלק את ההסטפונים. אז הוא אומר, כל שכן אחרי שרבו על כיכולים בוידו מצד החטאים, על חטאים גדולים ועצומים שנעשו בוי, הנה נשרה ביועץ ההסטה ונעלם הטועיף, ונמצא אילום בבוריועיס ומצשו וברו, וצורך הפולפונים שעל די גלגולים שתגלגל חוכמוס הנפלא באילום, יגיעו הדבורים עתיקום. ומאיקונום של גלגולים הוא, שיקבלו בני אודום או נושים כדי לרשוסום, אקר שתימוצים מדרסדים מפויצת, ואולם סיד האודם ברוך הוא שהשלימים וחשובים יוכלו לתקים בדחרים וכמו שכוספנו, ותפקע בימיד הסדין תחס פוגו בכלל לא אילום. זאת אומרת, האיסורים של, של הצדיקים האלה הם צר כדי לסלק את ההסטפונים. הסטפונים. אז אני רוצה להראות לכם, אם אני יכול, דוגמה, או אין לי את האפשרות. אני לא חושב שאני יכול. שנייה אחת. שנייה אחת. שנייה אחת. לא, שנייה אחת. אני חייב, אני לא יכול להראות לכם את זה. שנייה. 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 You didn't make me a host, I can't show them a safe on the chat. שנייה אחת, הוא מגיע. Yeah, host. You did it? Yeah, okay. He's done it. Okay, good. Okay. You see it? Okay. Yeah. You go, all right. Okay. Vomnom yesh lecha ladas, this is in Das Tfunis. Yesh lecha ladas hakdom hagdoilo, vehi, shebeemes ein HaKadosh Baruch Hu moyes, yagia kapov leilom chas v'sholem. Hu medaber kan al hazman shel hagolus, שבזמן של הגולוס אתה רואה כאלה, כלל ישראל עוברים כאלה צרות, שזה נראה חס ושלום שהקדוש ברוך הוא, נמאס לו מכלל ישראל והוא עוזב אותם. אבל הוא אומר, אין הדבר כן. אין הקדוש ברוך הוא מויס יגיע כפוב לא אילום חס ושלום. ואין הוא איזה והוא מניח עשו אילום. אלו בשור שנירו כאילו אילום איזה ממנו. כשאתה רואה שיש צרות, שיש צרות על כלל ישראל, העניין הוא שעד רבה, הרי הוא מחדש תשובה באילום. לפעמים, כשאתה רואה הרבה צרות בעולם, זה לא מראה שהוא נמאס לו, אלא זה מראה שהוא מחדש, ובתהליך לחדש את הטוב לעולם. הרי הוא מחדש תשובה לאילום, ונפלא איסוף, ומחשבו איסוף, תומית כל היום, רק לתיקונה של אילום לא ילקלקולי. אלא שהוא מסתה עיצו סוי הסתה גודל מועד. ועוז נמצא אילום כמו יוזוב. זה נראה לנו שהקדוש ברוך הוא עוזב את העולם. ובני אודום, ובני אודום, סליחה. ובני אודום סבלים אין שחטאיהם. וכך אומרו חזל על יקי, הוא אומר, זה לא שהקדוש ברוך הוא עוזב את העולם, אלא שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את הסבל כדי
עוד מעט הוא יסביר. וכך אומרו חזל על יעקב אבינו, ויהי מישראל לא מהרועיסם לי, רשלוקיש בשן רבחבו, זה בברשיס רבו, רשלוקיש בשם רבבו, בחם אומר ככה, מאוילום לא יאומה יעקב אבינו דובו של בתולו. כן? אז מה אומר לא מהרועיסם לי? אז הוא אומר ככה, אלו כך אומר הקדוש ברוך הוא, אני עוסק להמליך בני במצרים, והוא אומר, לא מהרועיסם לי? אני באמצע להמליך את בנו יוסף כמלך המצרים, שמזה יבוא תיקון לכל כלל ישראל. והוא אומר, לא מהרועיסם לי? הוא אומר, אני אגיד לך למה הרועיסם, הקדוש ברוך הוא השאיר יעקב בצער, הוא חשב שיוסף מת, והוא היה בצער. אז יעקב אומר, לא, מה הרועיסם לי? אומר לך, קדוש ברוך הוא, אני לא עושה לך רע. הוא דבר אומר, ניסטרו דרכי מה? ניסטרו דרכי השם. כאילו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני עסוק בדרך נסתרת, והיינו, כי כל זמן שהיו יעקב אבינו בצער, הפריש יוסף ממנו, כל זמן שיעקב אבינו היה בצער, אמר שיוסף פרש ממנו, הקדוש ברוך הוא לא יהיו אלו מגלגל גלגולים להמליך יוסף ולהכריס את יעקב בשלבו. זאת אומרת, הסיבה למה שיעקב היה בצער, זה היה בגלל שהקדוש ברוך הוא היה עסוק לגלגל גלגולים להמליך יוסף ולהכריס את יעקב בשלבו. אלו, שמתוך שאיצו עמוקו היסו, היוצא עבר על יעקב. וזה בניין אב, שלכל אילוי, שרויצה הקדוש ברוך הוא, לא סייס לו אודום אוי לו אילום. כל שפע, שהקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע על האדם, או על העולם, הנה כל הזמן הזדם מן הטויב, כל זמן שהטוב הזה הוא בהכנה, שהקודש ברוך הוא מכין את הדרך לטוב, אינו מזדמן ובו, אלו מתוך עומק עיצו נסתרת. זה בא מתוך עיצה נסתרת. ועל כן יקרא לו צער, יקרא לו צער. תמיד הצער שבא על ה... הוא אומר, לא שכל צער הוא ככה, אבל יש צער מיוחד, שהצער הזה הוא בכדי להכין את הדרך לעולם וליחיד שיקבל שפע. והרי זה, כעניין שאומו חזל, שולו ישמתו נויסטוי ויסנוסן הקודש ברוך הוא לישראל, וכולון לא ינוסנון אלו על ידי ייסורים. מדהים, מדהים, מדהים. מדהים, מדהים. אומר הרמח"ל, מדהים, חידוש עצום, שכמו שבן אדם, כשהוא עושה עבירה, הוא צריך ייסורים לנקות אותו, לזכך אותו, כדי שלבוא למעלה מזוכח יותר. ככה עולם, שעולם כביכול התגשמה, או האדם התגשם, והוא רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה, שהוא יזכה לשפע, שיזכה לאור, שיזכה לגאולה, או שהעולם יזכה למעלה מיוחדת, המעלות האלה באים מתוך הכנה של צער. כי הצער כאילו מנקה את העולם. העולם או הבן אדם דרוש צער, כדי להכין אותו להגיע לידי הזכה. זה משהו מדהים, והוא אומר, לכן בכלל ישראל, ארץ ישראל, שהיא הייתה זכות הכי, אחת מהזכויות הכי גדולות לכלל ישראל, היא הייתה מחויבת קודם צער כדי להגיע לזה. זה משהו מבהיל. אני למדתי כמה פעמים, יש ספר של הרמח"ל, מה עם הגאולה של הרמח"ל? שבו הוא כותב על הגאולה, והוא מתחיל, הוא אומר, אני יודע שהצרות של הגאולה הן זה צרות קשות, ואני יודע שזה נראה כאילו הקדוש ברוך הוא עזב אותנו, אבל שתדע זה לא נכון.
כי למה? כי הצער הוא זה, הוא להכין את הדרך. זה להכין את הדרך למה? לזה שיבוא הגאולה. הגאולה חייבת לבוא עם תחילה של צער, וזה כאילו הצער של העולם, לנקות את העולם, לזכך את העולם, כדי שהעולם תהיה במעלה יותר גבוהה. צער, כמו שיסורים ממלכים את העבירות של האדם, צער גם מנקה ומעלה את העולם כולה כדי זה. אני זוכר, זה יש קושה של רפילה זקס היה תמיד שואל. רפילה זקס שאל, אומר, במדרש כתוב, ברשיס בורא אלוקים את השמיים והארץ, בורא סויו ובויו. סויו ובויו, לומד המדרש, מהמילים סויו ובויו, שסויו ובויו בא לרמז על הארבע גלויות, הגולוס. כל גולוס הוא בעל גולוס אחר של כלל ישראל. שאל רפילה זקס, אני לא מבין. אתה מדבר בפסוק השלישית בתורה. עוד לא היה שום עבירה. לא עבירה אחד. אז למה מדברים על הגולוס? התשובה היא, הגולוס זה לא עונש. הגולוס זה הצער שהעולם צריכה לבוא את הצער הזה כדי להגיע לידי תיקונה. לידי תיקונה. וזה מפורש, יש ספר של התלמיד, של התלמיד של ה... זה תלמיד חובש של הרמח"ל. תלמיד חובש של מוישה, הנה. בואו נפתח לך את זה שנייה אחת. למוישה ויאלי, הוא היה תלמיד חובש של הרמח"ל. אז שם הוא כותב ככה. תראה משהו מדהים. ואויסי לכם לאלוקים. ואויסי לכם לאלוקים. אז הוא אומר ככה. הנה. שיהודי ואויסי לכם לאלוקים, מדובר שהוא נמצא בחוץ לארץ. והוא אומר שיהודי אדם בחוץ לארץ, דוימה כמי שאין לו אלוקה. לפי שהקליפו הנוכריץ השלטס בחוץ לארץ, היא מפסקס ומבדלס, של יוכל לקבל את האירו של אלוקי או אמס, כי אם בקושי ובצמצם גודל. זאת אומרת, ההסטפונים שיש, כשההסטפונים שיש בחוץ לארץ, היא הרבה יותר גדולה מההסטפונים שיש כאן. ולכן זה די מלך מי שאין לו אלוקה. ולא יאמרו שאין לו אלוקה חס ושלום. כי בכל מוקם שגולו ישראל שכינה עם מוהם, אלא דויים אלף כמי שאין לו אלקה, מפני הקושי והצמצום, בגלל הקושי והצער שהוא עובר בחוץ לארץ. כי אין המשוכה, אלא אתה לא יכול להמשיך הקודש ברוך הוא לעולמנו, אלא על די תוירו ועבודו בתוירך גודל. ולפי התוירך כך היא ההמשוכה. עד כמה שאתה תורח, כך אתה מצליח להביא הקודש ברוך הוא לכאן. שלטעם זה אומר כוסוף, וביקשתם משומס השם אלגכו, ומצור זו כי שדרשנו בכל נפשו ובכל לבבכו, שהוא התוירך הגודל עד למצוא יסנף של הטל ועבודו. זאת אומרת, יש המילוס, אני אגיד לכם משהו, אני... אני אגיד לכם וורד של רב אלי ישווה. רב אלי ישווה, האמריקאים מכירים אותו. גם you know רב אלי ישווה? He's the grandfather of my daughter-in-law. רב אלי ישווה אמר וורד מתאים. רב אלי ישווה אמר ככה, מישהו אמר לי פעם, גביר גדול בחוץ לארץ. הוא אמר, תגיד לי, עד איפה אני מחויב לתת צדקה? תגיד לי עד איפה, עד איזה שיעור? 5, 10%, עד כמה? אז הוא נעלו ככה, until it hurts, עד שזה כואב. זה אומר למה? כתוב בתורה, אם בחוקו ישראל תלכו, הכוונה שתהיו עמלים בתורה. מה זה עמילות בתורה? אז הוא אומר דוגמה, זה כמו בן אדם שעושה את המרתון. אז מה הכוונה? הרופאים אומרים, אתה צריך לעשות פעילות, אתה צריך ללכת הליכה כל יום. מתי אתה יודע
שההליכה הזאת מתחילה לפעול. אתה יודע מתי? מתי שזה מתחיל להיות קשה. When it begins to hurt, that's when it's starting to work. אז אומר ככה, המילוס בתאירה, מה זה המילוס? עד שזה מתחיל לכאוב. הצעמה שאתה צריך לתרוח בשיעור של המילוס, הכוונה, עד שזה כואב. אז הוא אומר ככה, איסוחר וזבולון זה שני צדדים של אותו מטבע. אז הוא אומר, אתה רוצה לקיים את התאירה של היסוחר על ידי הכסף של הזבולון, אז הוא אומר, זה רק בצורה אחת. You gotta give stock until it hurts. אתה יודע מתי הצלחת, אתה יודע מתי אתה פתור? כשזה מתחיל לכאוב. מאוד מעניין. אני לא בא להגיד לכם את זה, להסביר לכם כמה צדקה לתת, אבל אני בא להגיד לכם איך רב אלישווי ראה את התרגום המילולי של המילה המילוס. המילוס, לא הכוונה הוא להזיה, אלא מי שעמל בדבר, הכוונה, זה מתחיל לכאוב. הוא תורח כל כך עד שזה מתחיל לכאוב. עכשיו תסתכל מה שהוא אומר כאן. אז הוא אומר, מה זה השיעור? ביקשתם משומש עושה מלכך, ומצא אותו כדישן בכל לבו וכל נפשך, שהוא התורך הגודל עד למסוי לסנפשוי. המילוס, הכוונה הוא שאתה צריך לתרוח עד כדי למסור את הנפש. והוא אומר, למה זה? זה השיעור של המילות שצריכים בשביל התורה בעולם הזה, בגולוס. אז הוא אומר, למה צריכים כל כך הרבה? כי חוץ לאורץ הוא מוקי מסתור הספונים, ואינו מסגל עם קים בדרך הניסקה. ומי לנו גדול ממוישה, שבאיס הסתור הספונים, אך האובן העגל, הוא צריך להתפלל עד שאוחזוסו יחילוי, עד שהוא נהיה חולה, וכמה עניונים אחרים של צער, הוא היה צריך לצער, הוא היה צריך לעבור צער, כמו שדור שחזר על ויחל מוישו, ומוישה כן, על אחס כמה וכמה כל אחרים. זאת אומרת, איפה שיש הסטרפונים, ואתה רוצה לגרום שיש שפע בעולם הזה, זה רק יכול לבוא על ידי צער. ולכן יש המילוס בתוירה בחוץ לארץ כל כך הרבה, כי שם יש הסטפונים. וכדי ללמוד להשפיע שפע, שיהיה גילוי של האירו של הקודש ברוך הוא, בגולוס, על די לימוד תורה צריכים צער. אבל הוא אומר, בארץ ישראל אין הסטור הספונים. כי אין שום קליפויס המבדילס, וכן אומה בכאן, וייסי לוחם לאלוקים, שהכל מובן יפה במה שפירשנו. זאת אומרת, הוא אומר, שיש שתי צורות ללמוד תורה. בחוץ לה שההסטפונים הרבה, אז צריכים המילוס הרבה, למה? כי המילוס זה הצער. שהרמח"ל מדבר שכל שפע צריך צער קודם, זה המילוס. הוא אומר, אבל ארץ ישראל, שאנחנו יושבים ולומדים בארץ ישראל, ששם הקדוש ברוך הוא אין מסך שמבדיל כל כך, אז המילוס בתורה הרבה יותר קרוב, וזה מה שנאמר, אוויר את ארץ ישראל, מחכים. מה זה אוויר את ארץ ישראל? מחכים. כי עצם זה שאתה נמצא בארץ ישראל, מאפשר לך את השפע של חכמת התורה, אפילו בלי הצער של המילוס. המילוס זה צער. It's breaking away. כן, מה אתה אומר? כן. אני אומר שצריך לי להדגיש פה שהיה הסתר פנים למשה רבנו, זה בגלל עוון העגל, אבל נכון? באמת במעמד הר סיני. לא, אבל מזה הוא מביא דוגמה, שאיפה שיש הסתר פנים, ואתה רוצה כאילו לשבור את הקרח, ולגרום שיהיה שפע בזמן של הסתר פנים, הצורה היחידה לעשות זה, זה על די צער. ולכן, ויחל מוישה, הכוונה הוא שהוא הצטער והוא נהיה חולה, על התפילות שלנו, אז למה? כי רק דרך הצער הגופני
אפשר לשבור כאילו את האסטפונים שיש בעולם. אומר, מה שביאלי זה אומר, אותו דבר גם הלימוד תורה, שהיא צריכה להיות בה מילוס גדוי למועיד, זה רק בחוץ לארץ, ששם המילות זה במקום הצער, והיא שוברת את האסטפונים ומאפשרת את השפע של התורה. מה שהייתי בארץ ישראל, אביר דארץ ישראל מחכים. אבל יסוד גדול יוצא לנו, וזה יסוד ממש גדול. לא כל צער מראה על חטא. לא כל צער, אנחנו יודעים שיש צער שצריכים לשמוח עליה, כי הצער הוא יסור ממלכים, זה מנקה את האבון. אבל יש יסורים שבאים לעולם שהם בכלל לא קשור לעבירות. לכן הארבע גלויות האלו מרומזים לפני שעוד אומר לי שחטא בכלל. כי הצער של הגלות זה כדי לנקות את האסטפונים. זה נצרך בשביל עצם הבריאה עצמה. זה החידוש העצום שכתוב ברמח"ל. ואומנם כיוון שהם, אז אוקיי, עכשיו תמשיך הלאה, תת. והנה כל זה שזכרנו עד עתו, על צד המשפוט, מזבוי עויד, על צד מציאות של הבריאו, כפי המיטס דורוב. וכמו שכסבנו לאל, כי הנה בחטאים מסרבים הזוהמו, כשכלל ישראל חוטאים, אז יש יותר הסתר פנים בעולם, ומתעצמת בני אודם ובועילום, והעולם והאדם נפכים להיות יותר גשמי. You know why the world is suffering from obese people? That's a joke, I just said. תדע למה העולם סובל מאנשים, תשמע, it's unbelievable, there's never been so many obese people. Maybe that's also that's a simon of the התגשמות of the עולם, I don't know. וגרמז לא אירו יסבור שיסוסר ויסעל להם הלם אחר הלם. וכפי הסמורי כזו עמו, ולפי הניקיון והזיכוך שאנחנו מזקקים, ומנקים את הזוהם האסטפונים הזויס, ואיתוי הבריאות ממנו, והבריאות ניתרות מהאסטפונים הזה, כן חויזה אוירה יסבורך, ומסגל לגילוי על גילוי. ואומנם היסורים הם הממורקים את הזוהמו, היסורים האלה הם המנקים את האסטפונים עצמה, בין בפרט, בין האסטפונים שלי, ובין בכלל האסטפונים של העולם. ועל די ייסורי החשובים הוא אלה, מסמורקס וילכס לו מכלל הבריאו כולו. כל הבריאה נפכת להיות יותר מוכנה להתיקון הגדול, ומסקורי ואילום, מדרגה אחר מדרגו אל השלימות, אל השלימות. אוקיי, נשאיר את זה כאן, כי מכאן מתחיל עניין של גלגולים, שבוע הבא עם יש השם אנחנו נדבר על עניין של הגלגולים. בסדר? שכוח, ערב טוב. ערב טוב, שכוח. חזק וברוך. חזק וברוך. מה ברך?